היתקלויות עם מחבלים מצפון הרצועה ובמרחב רפיח, לוחמי אוגדות 99 ו-162 עוסקים בחיסול כיסא ההתנגדות, חמאס עוד לא אישר את חיסולו של מוחמד דף, הרמטכ"ל של ארגון הטרור, חיסול שפוגע ביכולות המבצעיות שלו בסוריה, חיל האוויר הישראלי ביצע שורה של תקיפות משמעותיות, ערבי ישראלי ביצע פיגוע דריסה כנקמה על חיסולו של דף נתניהו חזר על יעדי המלחמה והקווים האדומים של המדינה במשא ומתן עסקת חטופים, משא ומתן שיימשך גם השבוע. שמי הוא רמי מערוץ לאומנות, ובסרטון זה נזכור את היום ה-282 למערכה להגנת ישראל. לוחמי חטיבת אלכסנדרוני חיסלו מספר מחבלים בהיתקלויות בעיר עזה, אלו זיהו חוליית מחבלים, מנסה להטמין מטען, והכווינו תקיפה אווירית שחיסלה אותם. לפי טענת הפלגים, סמוך לתל אל-הווא, חמאס תקף המר ב-RPG ומיד לאחר מכן ניהל חילופי אש בנשק קל. חללי אל-אקצא ירו אש צלפים אל עבר הלוחמים. אש צלפים גם מפלג טרור בשם גדודי המוג'הדין. מצפון הרצועה, הג'יהאד ירה רקטות אל עבר נחל עוז. אלו גם ירו מדרום העיר עזה אש מרגמות אל עבר ציר בארי. היקף ההתקפות של אלו הצטמצם, אך זה עוד קיים. הכוח נסוג מתל אל-הווא וכנראה לאחר איסוף מודיעין יצא במבצע נוסף בצפון. בשכונת שתי בוצע בשבת התקפה אווירית בה נהרגו 15 עד 20 ערבים, אחד מהם הוא בכיר מקומי של חמאס. חוסל גם מחבל שמקורו ברמאללה ונשפט לשישה מאסרי עולם. זה שוחרר לרצועה כחלק מעסקת שליט. ביום שבת עיקר ההיתקלויות היו במרחב רפיח, שם במזרח העיר חמאס פגע לטענתו בשלושה טנקים עם טילי יאסין ותקף דחפור צהלי, הוא פוצץ באזור מוקשים נגד כוח הנדסי והפעיל חביות נפץ בבית קברות מקומי בו התכנסו הלוחמים. זו הייתה תקיפה משולבת שכן הג'יהאד ירה לעברם אש מרגמות. חללי אל אקצא ירו אש מרגמות אל עבר הלוחמים בציר פילדלפי פלג טרור אחר ירה מאש מרגמות אל עבר מוצב סופה. חטיבת הנחל בשילוב חיל האוויר תקפה עמדת נ"ט ממנה היה ירי אל עבר הכוח. חטיבת השריון 401 השמידה מספר פירים ותשתיות תת-קרקעיות במרחב. ביהודה ושומרון היו אתמול שש התנגשויות אלימות. מחבלי הג'יהאד ירו אל עבר היישוב גן נר מצפון השומרון כנקמה על חיסול או ניסיון החיסול של מוחמד דף. חמאס קרא לערביי יהודה ושומרון לצאת בהתקוממות כאות נקמה ועל אף שהיו הפגנות אלו היו מצומצמות בהיקפן שר הביטחון יואב גלנט קיים הערכת מצב במוצאי שבת והוראה על כוננות ודריכות מלאה בכל הגזרות לאור ההתקפה לחיסולו של דף היום פיגוע דריסה ליד צריפין על ידי מחבל ערבי ישראלי בן 27 ממזרח ירושלים זה נורא ונוטרל על ידי כוח מגע במילואים שהיה במקום לא לפני שזה הספיק לפצוע ארבעה ישראלים מהם אחד במצב אנוש בחזית הצפונית חיזבאללה תקף אתמול שש פעמים באחת מהן הוא שיגר מטח של 15 רקטות מערך ההגנה האווירי יירט את רובן אולם כתוצאה משברי היירוט ארבע חיילות נפצעו באורח קשה, בינוני וקל. סך הכל שישה נפצעו בצפון הארץ ביום שבת. חיל האוויר תקף תשתיות טרור בדרום לבנון, השמיד משגי רקטות וחיסל מפקד שטח בכיר בארגון הטרור ראשי. הלילה הותקפה מפקדה מרכזית ותשתיות צבאיות של צבא סוריה. בין היתר הותקף מערך ההגנה האווירי שלו בשל שיגור שני כטב"מים משטחה אל עבר אילת בליל שישי שבת. כלומר השיגור היה מסוריה ולא מעיראק. בדמשק הותקף הלילה בניין המשמש את חיזבאללה בנמל התעופה המקומי. לפי הפרסומים, זה אפשרי, כרגע לא ודאי, כי מזג"ל הג'יהאד האסלאמי זייד נחל החוסל. במידה וכן, מדובר בהתפתחות משמעותית. לאחר ההתקפה ממערב לחאן יונס, באזור ההומניטרי, עם הטלת שמונה פצצות כבדות מסוג ברד כבד או JDAM בלועזית, כינס ראש הממשלה נתניהו מסיבת עיתונאים, לראשונה מזה 104 ימים, בה הוא דיבר על החשיבות של ניסיון חיסול רמטכ"ל חמאס, מוחמד דף וסגנו וראש חטיבת ח'אן יונס. למרות שעוד אין ודאות לדבריו למותם, מדובר בצעד חשוב שגם מקדם את עסקת החטופים וגם את מימוש יעדי המלחמה. ההוראה להתקפה הגיעה לאור מודיעין מיידי והזדמנות לתקוף. נתניהו אמר שהמלחמה תסתיים רק עם מימוש ארבעת יעדי המלחמה שחרור כל החטופים, השמדת היכולות הצבאיות והשלטוניות של חמאס, הבטחה כי עזה לא תחזור להיות איום ביטחוני על ישראל והשבת התושבים בבטחה לבתיהם בצפון והדרום הוא אמר שהוא מחויב למתווה ביידן לעסקת חטופים וסירב ל-29 השינויים שחמאס רצה להכניס בעסקה והדגיש לצוות המשא ומתן כי ישראל לא תוותר על ארבעה תנאים לעסקה עם העבר מחבלים לצפון הרצועה חזרה ללחימה אחרי הפסקת האש כדי לממש את יעדי המלחמה, מקסום מספר החטופים שישוחררו בשלב הראשון, והנה נסיגת צה"ל ממעבר רפיח וציר פילדלפי במהלך הפסקת האש. בקשר לצפון אמר: אנחנו מחויבים ונחושים לשנות את המציאות הביטחונית בצפון לא לכמה ימים, לא לכמה חודשים, אלא לדורות, וכך נעשה. ראש המל"ל צחי הנגבי והשר לעניינים אסטרטגיים רון דרמר צפויים להגיע בימים הקרובים לוושינגטון לקראת הפורום האסטרטגי המשותף עם ארצות הברית בנוגע למזרח התיכון. בתוך כך הקבינט המדיני ביטחוני אישר להאריך את השירות הסדיר בחזרה ל-36 חודשים ולא לקצר אותו מ-32 ל-30 חודשים כפי שהיה אמור לקרות החודש ההערכה תהיה לשמונה שנים לאור אתגרי המלחמה וכעת על הפרק, הארכת שירות המילואים והעלאת גיל הפטור ממילואים 90 ערבים נהרגו ו-300 נפצעו ככל הנראה מפקד חטיבת ח'אן יונס חוסל לגבי מוחמד דף זה עוד לא ידוע כרגע הערבים חופרים המכתשים שנוצרו מעוצמת הפיצוץ כדי לחלץ את הגופות וחלקי הגופות לאור ההתקפה הנועזת והחשובה מוחמד דף הסתתר במנהרות ברפיח וחאן יונס לאורך כל המלחמה הוא עסק בהישרדותו האישית אבל גם ניהול חמאס כגוף צבאי בשל השלב המתקדם במשא ומתן והנוכחות שלו ושל מפקד חטיבת חאן יונס בלב האזור ההומניטרי כנראה חש בטוח לצאת מהמנהרות מוקד התקיפה הוא 400 מטרים בלבד מהנקודה הרחוקה ביותר אליה אוגדה 98 הגיעה בעת התמרון במקום וחיסולם הוא פגיעה מורלית ומבצעית בארגון הטרור. על אף החיסול, חמאס לא הפסיק את המשא ומתן. צוות המשא ומתן הישראלי מנסה להגיע לעסקה שתאפשר את שחרור חלק מהחטופים תוך השארת הפתח לחזרה ללחימה למימוש כל יעדי המלחמה ועל הקרקע הלוחמים דוחפים קדימה. בכל אופן, הקרבות ממשיכים. זו הייתה סקירה של ערוץ לאומנות על היום ה-282 למערכה להגנת ישראל. אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים לשתף אותו ולהצטרף לערוץ כמנויים.